אנחנו ממשיכים בהיערכות למניעת ההתפשטות של נגיף הקורונה בישראל. אנחנו מקיימים הערכות מצב יומיומיות, ואני מנה היום צוות שרים יומיומי שייכנס כדי לטפל בנושא הזה, באתגר הגדול הזה. אנחנו בוחנים כל הזמן את המדיניות שלנו, ואנחנו מתקנים אותה ומתאימים אותה לנסיבות המתפתחות. קודם כל אנחנו מחמירים את הכניסה לישראל ממדינות נוספות. היום אנחנו נוסיף את אוסטרליה ואיטליה. בעת הצורך אנחנו נוסיף מדינות אחרות. אמרתי, היערכות יתר עדיפה על היערכות חסר. ישראל נהגה עד היום בצורה יותר מחמירה מכל המדינות, ואנחנו נמשיך לעשות מה שצריך כדי לשמור, למנוע את ההתפשטות של הנגיף בישראל. אנחנו פרסמנו הנחיות גם לישראלים שחוזרים ארצה, ואנחנו דורשים עמידה קפדנית בהנחיות הללו, ואנחנו מפרסמים הנחיות לציבור בישראל, ואנחנו גם כאן דורשים מהציבור לגלות אחריות מרבית, וכל אחד שימלא אחר הוראות שניתנות על ידי משרד הבריאות. אין פשרות בבידוד, זה חייב להיות ברור. מי שצריך בידוד הוא חייב לעשות את זה עם כל ההחמרות שאנחנו בהנחיות שאנחנו אומרים להם, שמקבלים, גם אם זה כולל בידוד בבית וגם אם זה בבית חולים. מי שלא מרגיש טוב או יש לו שאלות, יש את מד"א, שזה משותף משרד הבריאות וקופות חולים, זה 101, אפשר לקבל כל התשובות מה שצריך. כפי שראש הממשלה אמר, שאנחנו בודקים איטליה ואוסטרליה, באיראן יש, ואנחנו חושדים שיש הרבה, יכול להיות שיש השלכות לטורקיה. אנחנו גם לזה נבדוק את זה, אני מניח, במשך היום. כפי שראש הממשלה אמר, אנחנו ממשיכים במדיניות ההחמרה, וזה כולל כל הטיולים וכל הדברים שגם נוער וכל האחרים שתכננו לעשות בחוץ לארץ. אנחנו חושבים כרגע לא הזמן. בהמשך להנחיה שלך ראש הממשלה להיערכות יתר, קיימנו דיונים מספר, וביום חמישי קיימנו דיון רחב עם כל ראשי ארגוני החירום וההצלה, בראשם כמובן משטרת ישראל, כשהמשימה כפי שאתה הגדרת זה מניעה, הפעלת כל הכלים כדי למנוע את התפשטות הנגיף בישראל, וצריך להבין בהמשך למה שאמר ככל שניתן, ובהמשך למה שאמר שר הבריאות, כמובן משרד הבריאות הוא האחראי על הנחיית ההוראות, על הפצת ההוראות לבידוד וגם האכיפה הראשונית שלהם, אבל משטרת ישראל הכינה את כל צוותי האכיפה הנדרשים במקרה שיהיו אזרחים שלא יצייתו להנחיות ובאופן רצידיביסטי יפרו את ההנחיות, בלית ברירה משטרת ישראל תבצע אכיפה גם בנושא הזה. חשש נוסף שביקשתי ממשטרת ישראל להיערך אליו, אי אפשר להתעלם מכך שאנחנו נמצאים שבוע וחצי לפני יום הבחירות, וכמובן יש חשש גם שיהיו השלכות לקורונה על יום הבחירות עצמו, על גורמים שינסו לפגוע בטוהר הבחירות, להפיץ ידיעות בדויות, פייק ניוז בנושא הזה, כדי להשפיע על אחוזי הצבעה באזורים מסוימים. וצריך להבין, מדובר בעבירה פלילית כמובן, פגיעה בטוהר הבחירות, וגם לכך יש היערכות מיוחדת של משטרת ישראל כדי למנוע שימוש לרעה בכל דרך שהיא בנגיף. אנחנו מחר נקיים במשרד האוצר דיון רחב עם רשות ניירות ערך, רשות שוק ההון, חשב כללי, אגף תקציבים, מנכ"ל, כל הגורמים על ההשלכות המשקיות. עולות הרבה מאוד שאלות מבחינת האזרחים, תשלומים על ימי עבודה, כרגע צריך לפנות כ-1,500 איש, להוציא אותם מארץ, מי מממן את זה, איך מממנים את זה. לצערי, יש כאלה שיראו בזה הזדמנות גם כן לנפח מחירים, כי אנחנו צריכים לעשות את זה. יש לנו המון אתגרים מבחינה משקית,
אנחנו מחר נשב במשרד האוצר, נקבל את כל ההחלטות, וכמובן נדווח לך, ראש הממשלה, ולצוות שיטפל בזה. וממש בימים הקרובים אנחנו נצטרך לראות, לטפל בעניין של מס רכוש. כרגע, קרן מס רכוש מדברת רק על עסקי מלחמה, וקורונה זה לא נזק מלחמה. יכול מאוד להיות שאנחנו נצטרך להרחיב את זה באמצעות חקיקה, או באמצעות תקנות. חקיקה או זו החלטת ממשלה? זה, כרגע זה, שר האוצר יש לו סמכות באישור ועדת כספים להרחיב את זה, ויכול להיות שאנחנו נצטרך להגיע לחקיקה,